היא נולדה במרוקו, ביתם של איתו ויעקב, כשהייתה בת 10, עלתה עם משפחתה לישראל. כילדה, היו לה חיים לא פשוטים בתקופה בה היא גרה במעברה. בגיל 21 היא נישאה לאליעזר, שהיה גדול ממנה ב9 שנים. נולדו להם 6 ילדים, אבל 2 מהם נהרגו בעת שירותם הצבאי. היא אשת חינוך, מרצה, מדליקת מסועה וקלת פרס ישראל. ערב טוב, מרים פרץ. תראי. ערב טוב. תראי. אני באמת, כשאמרתי לך זה, מבחינתי הגעתי לשיא, אני באמת מרגישה. אני חושבת שהכוחות שיש בך, ומה שאת נותנת לעם ישראל, ומה שאת הצלחת לעשות, עם כל השכול, ולתת כל כך הרבה... אני לא מכירה אנשים כאלה, באמת, אני לא מכירה אנשים כאלה. כולם גם אבל מזדהים עם הכאב שלך, חווים את הכאב שלך, אבל אני חושבת שהכאב שלך, אם קצת קראתי את הקורות חיים, הוא התחיל עוד הרבה קודם, הוא שורשי יותר, אפילו בילדות בקזבלנקה. גם כן, לא איזה ילדות עכשיו כלילה ב... לא הפננה, ולא הילדות שיש היום לילדים שלנו. וואו. זאת ילדות במלח. מלח זה כמו גטו מרוקאי. דירת חדר, דירה. חדר. חדר. זהו. ובחדר הזה 4 ילדים, 2 הורים וגם סבא. חדר שהאולפן הזה הוא פי 2 גדול ממנו. חדרון. וליד החדר הזה יש עוד חדר אחד. ובחדר הזה יש פחמים, שם בישלנו, ויש נוט של מים. אין מטבח. אין מטבח. ובאותו חדר שישנו, אין שולחן וכיסאות, כל מה שילדים גדלים עליהם, לא. נראה להם מובן מלא. מזרונים על הרצפה, אבל הייתה בו משהו, שהיום אין אותו הרבה. שמחת חיים. כי שמחת חיים זה לא כמה יש לך. זה היכולת להנות מהמעט והטוב שיש לך. ושם גדלתי, אמא נקטה את בית הרב בקזבלנקה, ואני הייתי עוזרת לה לנקות את הבית. ובית הרב היה הירח שלי. הגעתי לירח. למה? כיוון שזה בית. אהה. ויש עצים. ויש מדרגות, ויש גז, ויש מקרר, ויש דבר כזה שקוראים לו ספרייה. אני לא יודעת מה זה ספרייה, אני לא יודעת מה זה ספר. אז היית באה לנקות עם אמא ו... הייתי באה לנקות עם אמא, והספרים שהיו לי בבית, בוא נאמר לא רק עד גיל 10, עד הייתי אומרת, עד לתיכון, הספרים שהיו לי בבית זה רק ספרים שלמדתי בבית ספר. לא היה שום ספר אחר. גם לא קודש? שום דבר. כלום. מי קורא? אבא ואימא. לא קוראים. הם לא יודעים לקרוא. מי קורא? אז מה שיש לי, קודש, זה התנך שאני לומדת בכיתה, זה מקראות ישראל. מה שלומדים באותה שנה, זהו. אין דבר כזה ספרים. מדהים. ומכיתה ג' המורה שלי הזמינה אותי לבית שלה, והייתי הכי מאושרת בעולם, ואמרתי שרק אותי הזמינה, וכשהגעתי לבית שלה, הבנתי למה הזמינה אותי. למה? היא רצתה שאני אנקה לה את הבית. די. היום היו תולים את המנהלת, את המורה, תולים. נכון? או-הו. לא. אני רוצה לומר לך, היו הרגעים הכי טובים שלי, זה לנקות למורה שלי את הבית. למה? כי תוך כדי ניקיון הבית, היה פסל של פיל, ולמדתי מה זה פיל. אני לעולם לא ראיתי תמונה של פיל. ראיתי ספרייה, ראיתי בלקו, מרפסת. ראיתי אמבטיה, מים זורמים, תגליות חיי היו בניקיון. אוי, זה ממש... תגליות חיי. מכניס אותי ומעציב אותי. לא, לא. זה ההסתכלות שלך, היא פשוט היא פנומנלית, לא. מה לא? אני כל כך, אני רוצה שתביני, כל כך קיבלתי. כל כך קיבלתי מהניקיון. היא שילמה לך זה לפחות? היא שילמה? היא שלמה, ובכסף הזה קניתי לאחים שלי תירס מהשוק, ולבן, אז היה דברים גדולים. אבל נפתח לי עולם בבית של הרב, בבית של המורה, וכשעלינו לארץ, עד שהתחלתי ללמוד באוניברסיטה, גם עבדתי בניקיונות, הרווחתי מאוד טוב. כן, כן, גם אני, זה אחלה כסף, אני לא אומרת. היום כשאנחנו מדברים על קורונה ואין... נכון. מה זה ילדה? הרגשתי תחושות שאני
מסייעת למשפחה שלי, שאני יכולה לעזור. אלה התחושות שהיו, לא תחושות של ניצול. הכל בראש שלנו. זה שאמרתי, תפיסת עולם. איך שאנחנו תופסים את המציאות. אבל זה משהו... וזה השפיע עליי אחר כך. אבל זה משהו שקיבלת נראה לי מהבית. תמיד ההורים שלי, אמא שלי עבדה מאוד קשה. אנחנו בית מרוקאי שאבא טיפל בילדים ואמא עבדה. אנטיתזה לכל התפיסה מרוקאי. של המרוקאים. אז איך זה? ככה זה היה. כי היא מצאה עבודה, הוא לא מצא, הוא טיפל בנו, הוא הכין אותנו לבית ספר, אבא. גדלנו בבית שוויוני מאוד, שבו לאישה יש... בכוח. כן. זה מאוד משמעותי. אבל גם הם לימדו אותנו, שום דבר לא מבזה. ואז אם נקבל בגדים, לא קנו לנו בגדים. כשעלינו לארץ, פעמיים בשנה קונים בגדים. ראש השנה ופסח. וכל השאר, ואותם בגדים הם בגדים לשבת, בגדים לכל חג. וקיבלנו בגדים מהאנשים, ועד היום יש לי חברה דליה כהן, שאני מודה לה על כל הבגדים שהיא סיפקה, ולא ראינו בזה משהו מעליב או פוגע. איזה כיף, יש לנו מה ללבוש. תפיסת עולם. יש לנו מה לאכול. וכשהיו נותנים לנו תלושים במעברה, בפסח, לקבל את חבילת המצות, בקבוק שמן, בקבוק יין, לא כמו היום ארגזים. כן. לא, דברים. ואמא העירה אותי בבוקר לעמוד בתור, להיות ראשונה, והתפללתי שמישהו יאבד את הוואוצ'ר שלו, שיהיה לי שניים. וכשקיבלתי, באנו הביתה ואמרנו, תודה רבה, איזו מדינה. אז זה מפתיע אותי, כי נגיד, גם אבא שלי היה במעברות, גם המשפחה שלנו הייתה במעברות, והחוויה שלהם היא שונה לחלוטין, הם חטפו הלם. הלם מהצורת חיים הזאת, מהמעברות, הם זוכרים את התקופה הזאת כצלקת. הם לא, בגלל זה אני אומרת, הקול הזה שמדבר אולי, ככה. אולי אבא שלך הוא בן המרוקאים שעבדו אצל המלך. שום דבר. כי ככה זה מחולה. כן, כן. או שכאלה שעבדו. אנחנו חיינו בדלות. לא, גם הם, אבל בדלות כן, בדלות קשה. כאילו הציביליזציה לא הגיעה לבית שלי. את מבינה? אז כל דבר, צריף, זה וילה. זאת וילה. ובתוך הצריף הזה, אנחנו לומדים, יש לנו, אני עד כיתה י' גדלתי בצריף. כשאני מספרת לתלמידים שלא היה לנו מקרר בבית, היינו קונים קרח. קרח. ואני גדלתי על נפט ופרימוס. ברור. ואמא לא היה לה קרש חיתוך. את העגבניה החזיקה ביד. ברור. וככה וחתכו ביד, והחיתוך שלהם היה נפלא. נכון. ושם במעברה... העגבניות היו שונות. שונות. הכל היה שונה. והאימא הקימה בתוך המעברה פרנה, זה מין תנור כזה, שבו היא עפתה ביום שישי לכל המעברה. וואו. היא עמדה שם מחמש בבוקר, ובחום אימים של באר שבע, והיא עופה לכל... כל האנשים, את הלחמים. אני זוכר את החרדה שלי רק בדבר אחד. איך היא לא תתבלבל בין הלחמים? כי זה לא הלחמים כך. כולם היו ככה, ממש פרנות. ואז הייתה נוטט בהם סימנים. הייתה תוקעת באחת אבנים קטנות. בזה הייתה לוקחת עטף כביסה ומסמנת. נותנת בהם סימנים. וראיתי מה זה נתינה. ואז ביום שישי לקראת ארבע, הייתי עוזרת לאימא, כולם היו מביאים את הסכנה, את יודעת, את החמין, מכניסים, ואני עם אימא סוגרת ככה את הפרנה עם בוץ, ותחושה של זכות, אנחנו יכולים לעשות פה משהו. מדהים. זאת אומרת, אני חושבת שזווית ראייה שאנחנו צריכים לחנך אליה, גם את הילדים שלנו וגם את הנוער. שמה? אפשר לחפש תמיד את הרע, הוא קיים. החוכמה היא למצוא תמיד את נקודות האור. לחפש. ואין מציאות שאין בה נקודת אור. אני זוכרת שהיה לי תלמיד בבית ספר, שאותו ניהלתי, הוא הרס את המורים. והמורים לא הסכימו יותר שהוא יהיה בכיתה. וסיכמתי איתו הסכם. אתה מהיום בא לבית ספר, לא נכנס לכיתה. אתה חופשי בבית ספר. אבל יש לי תנאי אחד. קניתי מחברת חדשה, ואמרתי שכל יום בשעה אחת אתה בא אליי לשיחה של חמש דקות. אין בעיה.
הוא היה הכי מאושר בבית ספר. ילד שבא לחצר. בשעה אחת הוא התייצב, ויום יום שאלתי אותו שאלה. בפעם הראשונה שאלתי, תגיד לי, משהו אחד טוב שיש בבית ספר הזה? כי בנימת הבית ספר שלך, המורים האלה, כללות. ביום השני עוד כללות. הוא לא מוצא, אני רוצה רק דבר אחד. מזלי הטוב, יום אחד, קיץ לוהט, חם מאוד. הוא מגיע מזיע, אני אומרת לו, דבר אחד שיש בבית ספר? קולר, המנהלת, קולר. רשמתי קולר. ביום השני, הוא מצא שיש עץ שהוא ישב תחתיו. ביום השלישי, כל יום, אתה מלמד כאן את המוח שלך להסתכל. מה אמרו חז"ל? עין טובה. נכון. זה לא עין כחולה. נכון. זה לא עין ירוקה, זה לא כל האיפורים. לא. זה עין שיכולה בכל מציאות לראות משהו טוב. זה עניין של חינוך, באמת חינוך. טוב, אנחנו שנייה נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואחריה אנחנו נדבר על האובדן הגדול שחוותה מרים פרץ, על רגעי השבירה, וכמובן, הצמיחה העצומה מתוכם כבר חוזרים. חזרתם אלינו, אני כאן עם מרים פרץ. מרים, באמת בגיל 21, החלטת לעבור לשער המשך, נכון? שמה נכון. בעצם גרתם כמה זמן? אני גרתי עד לפינוי מ-76 עד 82. אבל אליעזר, בעלי, התחיל לעבוד שם כבר מ-74. אני נולדתי ב-76, וואו. ואימא שלי תמיד אומרת שאני שייכת לסיני. סיני. כי הם נסו לחופש לעשרה ימים, וחזרתי ואימא שלי התאברה, וכאילו תמיד ש... היום כבר לא, אבל כשהייתי נוסעת לסיני, הייתי כזה אומרת, אני שייכת לסיני. אבל אני רוצה שתביני שבשער משך היו מחנות צבאיים, ואנחנו לא הגענו שם כאנשי צבא. אנחנו היינו אזרחים. בעלי היה איש משרד הבריאות, אחראי על כל מרחב שלמה, שזה מאילת עד סנטה קטרינה ואבו רודס. וואו. ואני, מורה, מגיעה לשם. אין עבודה. אין. זה בית ספר ממלכתי. ואין להם שעות. ובזכות העיר אילת, ובזכות שם הרבנות של אילת, הם החליטו לממן 15 שעות, שאני אלמד בשארם א-שייח. מדהים. מה ללמד במקום הנודיסטי הזה? מה שאת רוצה? תושבה. תושבה? וואו. תושבה. תביני, בשנת 75, 76. אבל כל האידיליה יהדות. הזאת של שארם א-שייח לא נשאר הרבה, והפינוי הזה, זה היה פינוי מאוד כואב. זה לא סתם כואב, כי התרגלנו לשם. היה קשה. אנחנו היינו משפחה דתית ראשונה בשארם א-שייח. אני רוצה שתחשבי על כל הקשיים שיכולים להיות למשפחה. אין בית כנסת. בעלי תופס איזשהו מקלט, מחליט שזה בית כנסת, אבל אין מניין. אז הוא שולח את אוריאל ואלירז, בני 5 ו-6, 45 מעלות, וואו. עומדים בחוץ, תופסים את נתן זהב, ואומרים, אתה עשירי למניין. כל בן אדם שהם ראו, הם אמרו לו שאתה עשירי למניין. מדהים. וכשהוא נכנס לבית כנסת, הוא גילה שהוא הראשון. עכשיו, איך כולם נראו בשארם א-שייח? עירומים, גופיה. איזה מכנס. במקרה טוב. אז זה היה בית כנסת, שהיו בו גם חולצות, והיו בו כיפות, הכל. וכך לאט לאט קם בית כנסת, ובמשך הזמן הוקמה ישיבה. ואני הכנתי את התלמידים שם לבר מצווה, בת מצווה, ולימדתי שם במדבר סיני, תורה שבעל פה. מדהים. מה שהיום אומרים, הדתה. שם זה נקרא שורשים. מדהים. ואז החלטתם לעבור לגבעת זאב, ונולדו לך 4 ילדים, ויש באמת את הרגע הנוראי הזה שמודיעים לך שבנך הבכור אוריאל נהרג במערב בדרום לבנון. אני... מנסה לדמיין מה עובר לאימא בראש ברגע הזה. את זוכרת את זה? או שזה מחוק לך? לא. שלשום הייתה הזכרה של אוריאל. 22 שנה, וזה כאילו היה אתמול. הוא החוויה של הנקישה בדלת, היא חוויה שנשארת טוטלית אותה תמונה.
אני לא זוכרת הדמויות שהיו בבית, בשבעה. אבל לצערי, גם אוריאל ידע שהוא יעריג, וגם אני ידעתי. איך? אוריאל מצאתי אחרי שהוא נפל 35 יום לפני מותו את תיאור המוות שלו. זה היה שנים של לבנון. יום יום נהרגים חיילים. אף אמא בארץ הזאת לא ישנה. כשהילד שלה בעזה, כשהילד שלה בלבנון, מי ישן? אתה צמוד לרדיו, לשמוע את החדשות. וידעתי שיום יום נהרגים. ובני הוא מפקד, והוא בראש, והוא מוביל. ומה עשיתי? אני ואליעזר בעלי, הלכנו לצדיקים. ביקשנו שיברחו, הדלקתי נרות. הכל, עשינו צדקה, צדקה ותפילה. זה מה שיכולתי. ואוריאל בעצמו כתב את תיאור המוות שלו. ומצאתי דיסקט אחרי שהוא נהרג את תיאור המוות שלו בלבנון. אני לא מבינה מה זאת אומרת. הוא כתב איך הוא יוצא למערב ואיך הוא לא חוזר. למה הוא כתב את זה? כי זה מה שירגיש. הרבה חיילים מרגישים. זה לא, אתה בקרב, אתה מפקד. אתה יוצא למערב, החיזבאללה הניחו מטענים. ואז באותו לילה, שבאו ונקשו על הדלת של הבית. ב-12 שמעתי חדשות. בחדשות נאמר שהחיזבאללה תקף את כוחותינו. אני החלטתי שזה אוריאל. זאת הייתה החלטה שלי. וכשנקשו בדלת פתחתי חלון, ואני הודעתי להם. זה אוריאל, למרות שאלירז היה בסיירת. זה אוריאל, הוא המפקד. הוא בראש, הוא מוביל. כשהם נכנסו, הדבר הראשון שעשיתי להם זה נתתי להם מכה חזקה. למרות שבראש הוא נהרג, הלב לא רוצה לקבל. ברור. אז אני אומרת להם, אל תגידו. אל תגידו, הוא נפצע. הוא נפצע. נכון, הוא נפצע. והם חוזרים. הוא נהרג. ואני צורחת בבית, והילדים ישנים, וזאת הייתה השינה האחרונה הטובה שלהם. כי תחשבי על ילדה בכיתה ג' בת אל, ואני צועקת אוריאל, והם קמים ואומרים, אמא, ואני לא מסוגלת לומר, אוריאל נהרג. זה ייקח זמן כדי שאני אוציא מפי, אמא לא אומרת את המילים האלה. והם שואלים, אוריאל, ואני לא יכולה לומר להם שהוא הלילה נפל. וזהו, בשבעה, ו... העולם מתהפך, ובעלי אליעזר מתקשה. להכיל את האובדן. להכיל את האובדן. והוא נראה לי כמו דוד המלך מסתובב בבית וצועק, בני אוריאל, מי ייתן מותי תחתיך? ולי יש עוד ילדים בבית, 5 ילדים. מה אני, אחרי שבעה, מה לעשות? אליעזר לא חוזר לעבודה. אני חוזרת לבית ספר. אבל חוזרת בהדרגה, בתהליך. אני לא מסוגלת לראות את התלמידים שלי בבית ספר. אני רואה בהם את אוריאל. ולכן אני מחליטה להגיע ב8:30, כשכולם בכיתות, ונכנסת לחדר שלי. כי כל אדם שאני פוגשת ואומר לי, אני משתתף בצערך, דמעות וקושי להכיל. ואז אני לומדת את הדבר הכי חשוב. אומרים לי שיש אמא שמחפשת אותי בנרות כל השבוע של נפילת אוריאל. והיא חייבת לדבר איתי. ואני קובעת איתה יומיים אחרי שנופל אוריאל, והיא יושבת בחדר, ואומרת לי את המשפט הבא. מרים, אל תשאלי. מה שאני עוברת בבית, ואני אומרת, כן מזל, מה קורה? היא אומרת, איציק, איציק הבן שלי קיבל 70 במתמטיקה. ואני באותו רגע רוצה לצרוח, הבן שלה חי. ואז לומדים פרופורציות. פרופורציות. את מדברת איתי על מתמטיקה? הילד שלי, הילד של החי. וחוזרת לאט לאט לבית הספר. והפעולה הראשונה שאני צריכה לעשות בתום השבעה, להכין סנדוויץ'. כמה גבורה צריך להכין סנדוויץ' לילד. מי בא לו להכין סנדוויץ'? ממש. ולהכין סנדוויץ'? ואז את רואה את הסנדוויץ', ואני חושבת על אוריאל והסנדוויץ'ים שהכנתי. אני לא מסוגלת.
אבל זאת הפעולה הראשונה של הקימה. לקום, להכין סנדוויץ' לילד שלך, לשגרה. סליחה, אני הבטחתי, אני מתאמצת מאוד, אני משתדלת. אני בסדר, עד הרגע. אני רוצה לומר לך שבאלירז זה היה יותר מורכב. כי באלירז אני כבר הייתי לבד, בלי אליעזר. הוא פשוט, את חושבת, הוא מת מכאב לב. אליעזר נפטר מכאב לב. פשוט מאוד. כל הזכרה היה חוטף התקף לב. ממש, כמו בספרים. הוא לא היה מסוגל להגיע להזכרה. יומיים לפני ההזכרה הוא בבית חולים. וכעבור 5 שנים, הלב הזה לא שרד. ואני רוצה לומר לך שאלוהים מאוד אוהב אותו. מאוד. הוא לא נתן לו לשמוע על נפילת אליעז. ורק אני הייתי צריכה לעמוד שוב פעם ליד דלת ולראות אותם, אבל הפעם אני לא נתתי להם לדבר. מה לא. עשית? סגרתי להם את הפה ביד. לא אפשרתי להם. כי כל דקה שאלירז חי, זה עולם ומלואו. תנו לי עוד דקה, עוד 2, עוד 3. והם מתים כבר לומר את המשפט, ואני לא מרשה להם. ואז הוצאתי אותם החוצה, לחצר. ואמרתי, יש מישהו שאני רוצה שתודיעו לו ראשון. והם היו עמומים. מה, הם חשבו דוד? יש שם דוד או משהו? חשבו שיש שם משהו. ואמרתי, הם תביטו לשמיים. תודיעו לאלוקים. הוא אבי היתומים, הילדים שלי היו יתומים. הוא אבי אלמנות, אני אלמנה. איך אבא מקבל הודעה כזאת? אני רוצה לדעת, איך הקדוש ברוך הוא מקבל הודעות כאלה? מה קורה בשמיים? מה קורה לך? אתה אבא? השם מזרחה. והעצים. אני זוכר את הירוק של העצים, ואת העולם שממשיך. ואז הבנתי, וידום אהרון, את הדממה של אי היכולת להבין למה? איך העולם מתנהל, איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. ואז באותו רגע רק ביקשתי בקשה אחת. שמה? למדני לאהוב אותך. איך באמת, איך? אתה, הקדוש ברוך הוא, זאת בעיה שלך. אתה צריך ללמד אותי לאהוב אותך. אין, אני לא יודעת איך עושים את זה. אני בשר ודם. אני לא מלאך, אני לא יכולה לומר מיד, אדוני נתן, אדוני לקח. לא, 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 אל תיקח. מרור. אתה לא רוצה, אל תיתן לי, אבל אל תיקח. אני לא מלאך, ייקח שנים להגיע לתובנה שאני לעולם לא אבין את דרכו של הקדוש ברוך הוא. לעולם לא ידע איך הוא מנהל את העולם. אבל איך מחזיקים באמונה? איך מחזיקים? איך האמונה זה לא הדבר הראשון שמתפרק? לא רוצה אותך יותר, קודם זהו. קודם כל, יש את האמירה הזאת. אני הרגשתי איוב. לא יכול להיות. אני אפילו הרגשתי, היה לי מין דמיון שהקדוש ברוך הוא כל פעם שולח מישהו, אומר, היא חזקה. בוא נראה אם היא תשבר. בוא נראה. ומין סכין כזאת. ונופל אוריאל, ואני מצליחה לקום, ואלירז מתחתן, ונולד אור חדש אוריאל, ואנחנו, אני מרגישה שאני מעפילה, וכשאני מתחילה להפיל, באה הסכין השנייה, אליעזר, ושוב אני מדרדרת תאומה. כל פעם הביטוי הזה התנערי, מעפר קומי, כל פעם אני מרגישה שאומרים לי, קומי, נערי, קומי. קומי, להתנער. ואז מגיע אלירז, והדוס הזה, עם הפאות, האדם שהכי אהב אותך, הקדוש ברוך הוא, קידש את שמך, איך? והבנתי שאני לא, אין רב שייתן לי תשובות. ועכשיו אמרתי, תלמד אותי, תלמד אותי. וזה לא סתם שכל יום אנחנו אומרים, ואהבת, כי קשה, קל מאוד לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כשיש לך ילדים, כשהכל טוב. אבל איך אתה אוהב אותו? ולמדתי לאהוב אותו דרך העיניים. פתאום אני מסתכלת על המציאות, ואני מודה לו על כל מה שיש לי. זה לא ברור מאליו. מסתכלת על מה שיש ולא על מה שאין, בהמשך לשיחתנו. מסתכלת ואומרת לו תודה, כי גם מה שיש לי... לא מובן מאליו. לא מובן מאליו. אז בואי עכשיו מה שיש לי, שאני אומר תודה, שאני אהנה ממה שיש לי,
ונמשיך. תראי, את הפכת להיות המנחמת הלאומית. אפילו אנחנו יושבות פה, ואני כאילו בוכה, ואת עוד מנחמת אותי תוך כדי שיחה. זה מדהים. וכבר 22 שנה את הולכת, מרצה בהתנדבות, בנוער, חיילים, קהילות יהודיות בעולם. את מרגישה שזאת השליחות שלך? לא. השליחות שלי שרציתי, שלא תכירי אותי, שלא תראייני אותי, שלא יפגשו אותי אנשים ויגידו סלפי, אני לא, לא, זה לא העולם שלי, להתלבש, לדיג לכל מיני סרטון, לא. תני לי את חיי הקודמים, 6 ילדים, בית, אבל הקדוש ברוך הוא מציב לנו מציאות, ויש לי מילת מפתח בחיי, שקוראים לה בחירה. אנחנו בוחרים לאן לקחת את חיינו. אני לא בחרתי את סיטואציית המוות, אבל אני בחרתי איך לקום, איך להמשיך. וכיוון שהילדים שלי נפלו כל כך צעירים, והלוואי והייתה להם עוד דקה לחיות, אני קיבלתי את הדקה. אני אבזבז אותה? לא. בוא ניתן לה משמעות. והדבר שעשיתי, שהיה נראה לי הכי מתאים לי, לדבר עם חיילי צהל, לא על המוות של הילדים שלי, על אהבת הארץ, על הבית הזה, על שליחות, על מנהיגות, על רוח של אומה, על זה שאיזה זכות יש לנו להגיע לבית הזה שחלמתי עליו במרוקו, על ירושלים. ואז זה התחיל מחיילים ונוער וקהילות בעולם, על לדבוק בחיים. יש צו, כשבאנו לבית הזה, שמענו קול. הנה אני נותן לפניך את החיים והמוות. נכון, ובחרת בחיים. אבל איזה חיים? זה לא סבבה, חיים זה לא סבבה. חיים זה אתגר. זה יום-יום להתאמץ. יום-יום לראות את הטוב. להתמודד ולראות את הדברים שלידינו הטובים, ולעשות טוב. לעשות טוב, זה מאוד חשוב. ואני רוצה לומר לך, אנחנו לא נהנשים על זה שאנחנו לא מקיימים מצוות. אנחנו נהנשים על זה. תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוקיך. בשמחה. בשמחה ובטוב לבב. את זה אנחנו צריכים. נכון. שמחה בכל דבר. להודות, לשמוח ולב טוב. ועל כורחי, לא בחרתי. בחרתי בחינוך, כי אני מאמינה בעיצוב פני דור. בחינוך זה המקום שאתה יכול לגעת בנשמות. כן, אבל חינוך זה מדהים, ואני חושבת, אם את שואלת אותי, שכולנו מחכים, שיגיע רגע, ואת צריכה, אם לא כרגע, אבל להתמודד לנשיאות. שאלה הבאה. למה? אני אגיד לה, אני לא האמנתי, אני רוצה שתביני, אני באת אני יודעת ממרוקו, שמנקה, שזה וזה, בסדר. אבל אנחנו לא שם. זאת זכות גדולה שבכלל חושבים עליי, ואני אתן לקדוש ברוך הוא עד היום. הוא עזר לי, וכל מקום שהוא הציב אותי, זה היה המקום הנכון לי. אז בואו ניתן לו. בעזרת השם. מרים, תודה רבה שבאת אלינו, ממש תודה רבה, וזו זכות גדולה להיות. לא, זכות שלי, תודה, ותודה רבה לכם שככה התרגשתם איתנו. אנחנו נתראה שוב בתוכנית הבאה, לילה טוב.